מה זה הדבר הזה? למה לא... מה הבעיה שלו? לא. כן? מה? אני אוהב אותו. לא, הוא כבר... לא, זה מסטיקי. לא? אתה מתרגל לעניין. הוא כבר הוא אובן. הוא עוד לא הגיע ל... יש לזה עשור לזה. כן, אתה לא יכול ללכת. אובר מאיזה כיוון? שלום, תתחדש. היי, שלום.